מי לא שמע על תפוזי ג'אפה, תפוחי הזהב מארץ ישראל, הידועים ברחבי העולם במתיקותם, מיטב העבודה הציונית. לאחרונה, בבניין לשימור ביפו, שנבנה ב-1850, התגלו כתובות קיר נדירות החושפות נדבך נוסף בהיסטוריה של יפו. תחת שבע שכבות צבע, התגלו לוגויים של חברת תפוזים ערבית של משפחת חג'אג' שפעלה ביפו בשנות ה-30. מצאנו די במקרה בקיר האחרון שעוד נותר עם טיח וצבע, שתי כתובות נדירות שמהר מאוד הבנו שזה בעצם פרסומות לתפוזים שהיו מצוירים על ארגזי תפוזים, ומישהו שעבד כאן פשוט צייר אותם על הקיר. במהלך עבודות השימור הותרה קלר חג'אג', נכדתו של בעל חברת פריאדר. החודש הגיע לבית בו נמצאו הכתובות. קלר התרגשה לגלות פרק נעלם בהיסטוריה של משפחתה. סייד חג'אג' is my grandfather's name. I always knew him as Sayed. And this is his sister Yusra. Mahmoud I always thought was his father, but may have been his brother. And this is the logo, I guess, of their orange business. And it's something that, I mean, literally I've never seen before. It's really amazing to see it. סיפור המעניין פה הוא שאנחנו מכירים את כל הפרדסנות היהודית, את חברת פרדס וכל מה שהיה פה בשנות ה-20 וה-30 של ייצור פריאדר מארץ ישראל לאירופה בעיקר, כמה זה הכניס פרנסה, תפוזי ג'אפה היו מפורסמים בכל העולם. ומעט יודעים על הפרדסנות הערבית שהייתה במקביל. באמצעות הגילוי הזה אנחנו מתחילים להיחשף בעצם לפרדסנות הערבית שהייתה בעצם הראשונה פה. עד קום המדינה, תפוזי ג'אפה היו משותפים ליהודים ולערבים ונוכסו לא אחת לשיווק הציונות. עם קום המדינה, במסגרת הנקבה, נושלו הערבים מעסקי התפוזים וככל הנראה, זו הסיבה שמשפחת חג'אג' ירדה מנכסיה ונאלצה להגר ללונדון. My father was born in the early 1940s and he stayed here through the siege of Jaffa, through the war in 48 and they, although many of their friends left. By that stage, they didn't have the money anymore to live here. And they were priced out, they sold, and they left.